بقى انا بقى ليا ايه شغل بقى بقى ايه نروح على الحوض نتاكر نروح بلو الراس يشتغل ولو يتفق انا انتوي شوها انا عاشي دابا كيلوغرامات هنيسي شو باي كيلو خانا اغاو אגב, המובן של חנך בית הוא התחיל להשתמש בו. זה המובן של חנוכת הבית. מה שעושים מסיבה, אומרים דברי תורה, תמיד טוב לומר דברי תורה. אבל אין לזה קשר עם חנוכת הבית. חנוכת הבית זה להתחיל להשתמש. כמו וירק את חניכיו. חניכים אין הכוונה שעשה להם סעודה, אלא רש"י אומר שם, בראשית י"ד, מתחיל להשתמש, חינוך האדם או הדבר, זה להכניסו למה שהוא צריך להיות. למשל קניתי מברג, עכשיו אני חונך את המברג הזה להבריג לך את הארון. שימוש ראשון זה נקרא חינוך. חינוך, שימוש במה שהוא מיועד. אז אין, זה לא קשור לסעודה. אפשר להודות לשם, להודות לשם תמיד טוב, לומר דברי תורה, אבל לא צריך סעודה. עדיף לתת הכסף לרעבים. מכן חנכו. קניתי בית, אני מתחיל להשתמש בו, אוכל, ישן או חנכו. מנהג טוב שחינוך הבית או חנוכת הבית יהיה על ידי מצווה. כלומר, האיש והאישה אומרים פרק תהילים. האיש והאישה לומדים משנה. זה המנהג הטוב. אבל מה שכתוב בו ולא חנכו, הכוונה לא השתמש בו. אותו דבר, נטע כרם ולא חיללו, ואיש אחר יחללנו. מתי החילול? שנה רביעית. עד אז זה עולה, אי אפשר לאכול. אז הוא עבד, נטע כרם, טרח, עמל, לא יכול לנות. זה עוגמת נפש. ארס אישה ולא לקחה, ואיש אחר ייקחנה. אירוסין זה לא מה שנקרא יום אירוסין. מה שנקרא יום אירוסין זה שידוכים. אירוסין זה הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. אירוסין זה קידושין. ונישואין מכניס אותה לביתו. או חדר ייחוד, שיטות שונות. היו עושים אירוסין. טוב, עכשיו יש לפניו, הוא שמח, הוא רגוע, הוא יעבוד, הוא יבנה בית, ברוך השם, יתחתנו, ייכנסו לבית. אחר כך ראו שהיו תקלות, אם בין האירוסין והנישואין יש הרבה זמן, עושים ביחד. אף על פי שאדם יזעד די יום הזה, יש עדות שעושים אירוסין, יותר מאוחר ניסו. לכן, קודם, אשר אסר לנו להיות וכולו אירוסין, שותים יין, הפסק כתובה, שבע ברכות, שותים יין, זה אירוסין, זה ניסוין. והרי הוא ירס אישה. והוא מת בקרב, ולא הספיק להיות נשוי איתה. איזה עוגמת נפש זה. וגם הכרם לא הספיק, מת.
כתוב ימות. ימות. זה קורה שמתים. כן. עוגמת נפש למי? מה? עוגמת נפש למי? אותו אדם עומד. לא. יש לו עוגמת נפש, אולי אני אמות. ולא אהנה מזה. טרחתי, עמלתי. כרם בסוף אני לא אהנה. ורסתי שאני לא אהנה. יוצא שהאדם הזה הוא במצב רוח לא טוב. הוא בפנים, לחוץ, עצוב. אז הוא לא ילחם טוב, חבל. שישר בבית. רגע, אנחנו הולכים לפי הסדר. אנחנו עכשיו מסבירים את הפסוקים. למה? הם פטורים. רש"י עוגמת נפש. הוא במצב נפש, נפשי, לא טוב. ועוד סוג, ירא ורך לבב. למה? הוא לא יילחם כמו שצריך, שישאר בבית. אם אני קצין, יש לי אחד, ירא ורך לבב, אני משלם לו כסף, דרך הביתה. אתה תפריע לנו. אבל, כמו שהוא אמר, כל זה במלחמת רשות, במלחמת מצווה, כולם יוצאים. נטע כרם, בנה בית, הרס אישה, ירא ורך לבב, כולם יוצאים. למה? אם זה מלחמת מצווה, אז אין להם עוגמת נפש. מלחמת מצווה, המולדת בסכנה, שוכחים את הכל. אפשר לקבל רמב״ם מלכים. שוכחים את הכל. וירא ורך לבב, הוא פחדן. המולדת בסכנה, גם פחדן, יגיד גיבורן. הוא נעשה גיבור. הרבה אנשים הם בטבע פחדן, מלחמת מצווה, נשים גיבורים. מה אין בישיבה, כל הישיבה הזאת רמב״ם? הנה, אולי יש שם רמב״ם. הנה, מצאו רמב״ם. משפטים. שופטים, מלכים, פרק זין, בסוף. שם הוא מביא את ההלכות, בונה בית, את הכרם. מי האיש אבי הרב ערך הלבב, כמשמעו, שאין בליבו כוח לעמוד בקשרי המלחמה. ומאחר שייכנס בקשרי המלחמה, יישען על מקווה ישראל ומושיעו. ואת שרה, וידע של ייחוד השם, כתוב פה ייחוד דשם, תתקן, ייחוד השם, הוא עושה מלחמה, ישים נפשו וכפו, ולא יירא ולא יפחד ולא יחשוב, לא באשתו ולא בבניו, אלא ימחה זיכרונם מליבו, ויפנה מכל דבר למלחמה. וכל המתחיל לחשוב ולערער במלחמה, הוא מביא לעצמו, עובר ולא תעשה. טוב, זה מלחמת רשות, הוא באמת מביא את עצמו. שנאמר, וירח לבבכם, ויתארו, תיראו, ותחפזו, ותחפזו מפניהם, ולא עוד אלא שכל דמי ישראל תלויים בצווארו, וכן הלאה וכן הלאה. ומובטח לו נזק, שלא ימצא נזק, ויבנה בית נכון, וישראל יזכור לבניו עד עולם, ויזכה לכם למעבר, שנאמר, כי עשו יעשה השם לאדוני, אביגיל, בית נאמן, דוד, כי מלחמות השם אדוני נלחם, וראה לו תמצא בך. והייתה נפש אדוני צורה בצורה החיים את השם אלוקיך. כלומר, במלחמת מצווה, כולם יוצאים. ירא ורך לבב, הוא כבר לא ירא ורך לבב. מלחמת רשות, זה נאמר מלחמת רשות. מה זה מלחמת רשות? להגדיל שמעו. וגם שכחתי לומר, יוצא למלחמה, נותן גט
לאשתו. זהו, גמרנו. ככה אין בעיות, נהדר, כן, לא, עגונה. מחלוקת רש"י בתוספות. גט על תנאי. אם אני לא חוזר, את מגורשת, אם אני חוזר, ברוך השם. ויש אומרים לא, גט ממש. חוזר, הרי את מקודשת לי. כהן כמובן לא יכול לתת גט ממש. מי שלא מפחד, יש לו בעיה. למה יש לו בעיה? בוודאי הוא מודע לסכנה. אבל הוא מפחד. אסור לפחד. אדם שולט על הרגשות שלו. הוא מחליט שהוא לא מפחד, הוא לא מפחד. ואם תוקף אותו אריה, אז הוא יילחם נגד האריה. הוא לא יגיד לאריה, אני מפחד, תאכל אותי. אם כן, מלחמת השחרור, הרב גורן רצה לסדר גט. אמרו לו, הרב לא יעשה את זה, לשבור את המורל. אז הוא לא סידר גט. אבא של אשתי, אבא של אשתי, היה אנגלי. אמא של אשתי אמר, באנגליה אין שירות צבאי חובה. מי שרוצה. אמרה לו, אמא של אשתי, אתה יוצא למלחמה. זה נגד הנאצים. חייבים. מצווה. הרב אברמסקי, הגאון אברמסקי בלונדון, כתב לו גט. כנראה גט על תנאי. מצווה. ברוך השם הוא חזר. על מה דיברנו? וכן, גט. נשכח הכל. כן. אם? אלה ש... שפורים. האם הפטורים יכולים להתנדב? לא. כי הוא... הראש שלו לא פה. אז מה יהיה איתו? מעשה. במלחמת שלום הגליל, אחד אמר לי, אני יוצא מארצות הברית שנתיים לשליחות, ללמד תורה. מה, חבריי יצאו למלחמה ואני אהיה באמריקה? אמרתי לו, אל תדאג. כשתחזור מאמריקה, יהיו עוד מלחמות. וגם לבן שלך, וגם לנכד שלך. יהוד מלחמות, אל תדאג, לא תפסיד את המצווה. אז הוא, כרגע הוא פטור, בסדר, מלחמה הבאה, מלחמה הבאה. היו לנו הרבה מלחמות. שמשון זה מיוחד, יוצא דופן, ותשקוט הארץ 40 שנה. זה היה שמשון גיבור וגאון וקדוש, איך הוא הצליח לעשות 40 שנה שקט. מדינת ישראל, יש שקט. שבוע, שבועיים, וזה בזכות שיש צבא בכוננות מלאה. הימים יצא למלחמה הבאה. קושייה. בשביל מה צריך מלחמת רשות? אחרי מלחמה זה דבר רע. הורגים ונהרגים. רמב״ם. להגדיל שמעו של המלך. מה זה פה? תשובה. אין מה לעשות. אתם מכירים את המין האנושי. לוחמים, מושחתים, רוצחים, אונסים, נואפים, גנבים. ככה זה המין האנושי. יבוא משיח, יכבוש את כל המין האנושי. ומשלום, מים עד ים. יכבוש כל המין האנושי, ייקח כל הנשק, יזרוק לים, מי שיעשה צרות יקבל פליקים, יהיה שקט בכל המין האנושי. כמובן יהיו גם צדיקים, ויקעה בשבט פיו, ויגיד דברים, ישתכנעו, בסדר. אלה שישתכנעו, מעולה, אבל יהיו כאלה שלא, אני יודע מראש,
בכוח. כמו שאומר הפתגם בערבית, יהודית, מרוקאית, אלחם בלרמזה ולחמר בלדבזה. תרגום בשביל מי שלא זכה להיות מרוקאי, אלחם, הבנתם? בלרמזה, הבנתם? ולחמר, הבנתם? בלדבזה. דבזה זה בעיטה. זהו, זה בעיטה. פעם הייתה, אמרתי את זה, תמיד חזר, אמר, סיפרתי לסבתא שלי, היא אמרה, סוף סוף אתה לומד שם דברים לעניין. מזה שור שנגח את הפרה, ומזה כתובה, וזה, אל החכם דל רמזה ולחמר בלדבזה. אז מי שיהיה חכם, משיח בן רמזה. מי שחמר, בלדבזה. פשוט מאוד. זה להגדיל שימו. זה לא בגלל שהוא רודף כבוד וכו', אבל הרתעה. תיזהרו, יש שם מלך ישראל, אם אתם עושים דברים לא מוסריים, תשלמו ביותר. אבל, אז מה דרגע? מלחמת מצווה, אומר הרמב״ם, נלחמת שבעת עממים, נלחמת עמלק, עזרת ישראל מיד צר הבא עליהם. שאלה, עזרת ישראל מיד צר שבא עליהם, זה גם אם אני יודע מה, האוקראינים מתחילים להרוג יהודים, עזרת ישראל יצר. לא, זה בארץ ישראל. שבעת עממים בארץ ישראל, עמלק בארץ ישראל, עזרת ישראל יצר רבה להם בארץ ישראל. איך אתה יודע? ברור. למה, אומר הרמב״ם, מלחמת מצווה, זה זה וזה, מלחמת רשות, להגדיל שמו. אם כן, אתה מבין, לומד מפה המאירי, שכל מלחמות המצווה זה על ארץ ישראל. אבל אם זה, אחרי את הרמב״ם היה צריך לומר, מלחמת עמלק בעולם, בעולם, ולא להגדיל שמו. אומר המאירי, שלושת המלחמות האלה זה בארץ ישראל. ומה עם יהודים בסכנה אוזבקיסטן, ודאי מצווה להציל, אל תעמוד על דם רעך, אבל לא מדין מלחמה. וגם עמלק בעולם, תמיד טוב לחסל אותם, אבל זה לא מדין מלחמה. מלחמה זה גדרים וזה השלכות קשות. כן? למה? אתה מבין? שלהגדיל את שמו בעולם זה מלחמת רשות. וכן השאר, אומר המאירי, אתה מבין שזה מלחמת מצווה. ולא, לא דברים שיש בכל העולם. הבנו. כן. זו הרשות. שאלה טובה, זה מלחמת מצווה או רשות. לא זה ולא זה, כי זה צבא בריטי. אז זה לא, אין מצווה להיות חייל בצבא הבריטי. קרוז של הרב קוק, קרוז של הרב קוק, שהיה אז באנגליה, מלחמת העולם הראשונה. הוא אמר, קרוז, לא לגייס תלמידי ישיבות. פרצה מלחמת השחרור, לקחו את הרב, הקרוז של הרב קוק, לא לגייס תלמידי ישיבה. אחד חזר, הלך ברחוב שבור, פגש את הרב צודה. מה קרה? זה, איזה שקרנים. כתב קרוז, שקרנים, שקרנים, שקרנים. זה בצבא האנגלי, לא בצבא שלנו, בצבא האנגלי. טוב,
האם זה מצווה להיות חייל בצבא האנגלי? לא מצוות מלחמה, אלא מצווה. כן, אם זה להרוג את היטלר, כן, מצווה להיות. נחזור לעניינים. וגם מה? זה לא קשור לנושא, זה להציל מעיגון. עיגון זה בעיה. יכול להיות גם שאתה חייב להיות חייל באנגליה, או לא יודע, אנגליה זה בכלל לא חובה, אבל נגיד, כי הם נותנים לך מחסה וכו' וכו', הכנסת אורחים וכו' זה. אז זה על תנאי שתהיה חייל. אני מכיר אחד, היה גר באלזס. זה אזור בין צרפת לגרמניה, וזה עבר תמיד, צרפת, גרמניה, צרפת, גרמניה. אז הוא יש שם אלזסים, פרו-צרפתים, פרו-גרמנים. הוא אומר, הסבא שלי מצד האבא היה פרו-צרפתי, מצד האמא פרו-גרמני. הוא היה בצבא הצרפתי, הוא היה בצבא הגרמני, וירו אחד על השני. מטורפים. ברוך השם פה, צה"ל זה טוב. אם כן, הבנו, מלחמת מצווה, כולם יוצאים, גם ירא ברך לבב. פקד הפלמ"ח הראשון, הוא כתב שגיבור זה לא אדם שלא מפחד. יכול להיות שגיבור הוא מפחד, אבל הוא עושה, הוא מתגבר על הפחד, הוא עושה חובתו. זה גיבור. איך קראו לו מפקד הפלמ"ח? איש עם קטן, זקן קטן, יקר, שחר נפש. המפקד הראשון. יכול להיות שהוא דיבר על עצמו. לא יודע, כי הפרצוף שלו נראה פחדן. אבל אי אפשר לשפוט על פי זה, כמובן. שאלה. למה דווקא שלושה אלה? טוב, ירא ברך לבב הבנו, אבל שלושה אלה, בן הבית, נטע כרם, נשא אישה. ידוע, מסכת סוטה דף ב' עמוד א', 40 יום לפני יצירת הוולד, בת פלוני לפלוני, בית פלוני לפלוני, שדה פלוני לפלוני. שלושת הדברים האלה הם חיוניים. חיוני שיהיה לך בית, אלא מה אתה רוצה? לגור באוהל מעל הגג? זה רמז, זה איזה ישיבה שיש, אוהל מעל הגג. מה אתה רוצה? אתה צריך בית. יכול להיות אוהל, זה לא משנה. ואתה צריך שדה, לעבוד. ואתה צריך בת זוג. אלה שלושת הדברים החיוניים לאדם. מבחינה גשמית, מבחינה רוחנית, ודאי, צריך ללמוד תורה. מבחינה גשמית, אלה הדברים החיוניים. הוא צריך בית. בית, כן. זה אירוע. לא. למה זה אירוע? מה עוגמת הנפש? שאתה הורג אויבים? מה זה מרגע שאתה לא רוצה לדבר על זה? מה זה עושה? אלא מה? אתה רוצה ללטף את האויבים? אתה יודע מה זה אויבים? ראית פעם אויבים? הוא חושב ש... כל כדור הרי זה כמו פה בישיבה. זה רוצחים האויבים. אבל אורגך השכם ואורגו. אני לא יודע מה זה אויבים. לכן, כמובן, אם הם רוצים לעשות שלום, עושים איתם שלום. אבל מלחמה במלחמה, מה זה פה? יש כזה נקרא פציפיסטים. שוחרי שלום. טולסטוי.
היה פציפיסט. אמרו לו, אם אתה רואה בן אדם לוקח תינוק ומפצץ אצלו את הראש על הקיר, אתה עדיין פציפיסט? אמר, זה לא יקרה. אם תפגשו אותו, קחו אותו לסיור מחנות השמדה. מה זה לא יקרה? איינשטיין היה פציפיסט. ברח לגרמניה, ראה מה שקורה. כבר לא היה פציפיסט. זה לא... במלחמה כמו במלחמה. מה שלא נעים, שנהרגים חברים. זה נכון. מה נעשה? אם הוא נהרג, סימן שנגזר מן השמיים שיהרג. אז אם יש אדם, הקדוש ברוך הוא מחליט, הוא מת. בעשרה בחשוון, תשין צדי ב'. והוא ימות. אם הוא אדם בינוני, הוא מת מזקנה, ממחלה. אם הוא אדם פושע, הוא מת ממנת יתר של צם. אם הוא צדיק, הוא מת במלחמה. הוא מעשה בישיבת חברון, לא חברון, חברון. אחד נסע לאמריקה כל הזמן לאסוף תלמידים ולאסוף כסף. הביא תלמיד, נרצח בפוגרומים. כל פעם שהוא נסע לאמריקה פחד לפגוש את האבא. היה רואה אותו מרחוק, משנה כיוון. יום אחד, בקרן זווית, נתקעו אחד בשני. תפס אותו אבא בכתפיים ואמר, אתה לקחת את הבן שלי. לחברון, והוא נרצח שם. אם הוא נרצח, שימן שנגזר מן השמיים שימות. אם היה נשאר פה, היה נרצח על ידי איזה גנג בשיקגו. בגלל שהיה שם, נרצח על התורה ועל הארץ. תודה רבה לך. כל הרכוש שלי, אני מעביר לישיבה. אבל בי שלפעמים, אבל בי שהשם גוזר, מסכת יבמות נון, מתי אדם ימות? אם יש לו זכויות גדולות, השם מוסיף לו. יכול להיות. איזה זכויות גדולות יכול להיות? ללכת לצבא. לכן אחרי הצבא זה סגולה לאריכות ימים. חידוש מעניין. אבל זה מחלוקת תנאים. יש אומרים, אם הוא חותם מורידים לו, אם הוא עושה מצוות, משאירים לו. יש אומרים לו, אם הוא חותם, מורידים לו. אם הוא עושה מצוות, מוסיפים לו. כמו חזקיהו מלך יהודה. עשה תשובה שמוסיף לו 10 שנים. לא, החזיר לו 10 שנים שהוריד לו מקודם. מחלוקת עליי. אם כן, אלה שלושה הם חיוניים. בית זה חיוני. עיין מהר"ל. פרקי אבות, 3 מצוות על בית. יהיה ביתך פתוח לברכה, שיחה עם האישה, ויהיו עניים לביתך, וכו' וכו'. בית ועד לחכמים, בית, 3 מדרגות. פשוט, מחסה. מגשם וחום וצרות. זה מקום גשמי. אפשר להניח. עצמות ולנוח. רגשי. בחוץ, מלווים אותי, עושים לי צרות, הביתה. חוף מבטחים, נעים וטוב. כולם אוהבים אותי, אני אוהב את כולם. 3, רוחני. מדברים, מגבשים ערכים, אידיאלים, דנים, ילדים מתחנכים, אבא מתחנך, אמא מתחנכת. רוחני. גשמי, רגשי, רוחני. אז אדם מוצר בית. אפשר לזכור, בסדר. בית, מלאכה. צריך לעבוד. דרוש החתם סופר, 4 מדרגות במלאכה. הכי גבוה, חקלאות. במוקרת.
למה? כי צריך לאכול. צריך לראות עורכי דין, וזה לא מהנדסים, אבל קודם צריך לראות עורכי דין. ב', אומנויות. נגר, מהנדס חשמל וזה. שלוש, סוחר. נו, ודאי. מה, כל פעם שאני צריך עגבניות, אני אסע לשדה? אחר כך אני אסע לשם לקנות שועית? סוחרים. רביעי, בנקים. הבנקים הם מעבירים כסף וכסף על כסף, על ידי כסף, בשביל כסף, מכסף וכסף. אבל גם זה נצרך. מה, אני רוצה לקנות משהו, אוטו, אני הולך עם כיס של זהובים, וישתדו אותי בדרך, אז אבל תודה אפשרי. בנק. מדרגות. בזה הפכה, תאכל לחם, ארורה אדמה בעבורך. כלומר, הקדוש ברוך הוא היה יכול לברוא עולם שלא צריך לעבוד. וככה יהיה לעתיד לבוא. כדברי הרמב״ם, בסוף הלכות מלאכים ומלחמותיהם, יהיו מעדנים מצויים כעפר, ונלמד תורה כל היום. ככה הרמב״ם גם מסביר בהקדמתו למשנה, עתידה הארץ להוציא גלוסקאות וכלי מילת. גלוסקאות זה בגדים, זה עוגות, וכלי מילת זה בגדים. אז זה לא כפשוטו, שיש פה עץ עוגות, איזה עץ אתה או איזה עוגות, זה עץ חלבי, זה עץ בשרי, זה עם גלוטן, זה בלי גלוטן, זה עץ. ויש גם עץ בגדים. יש מעיל ארוך, מעיל קצר, יש עץ כיפות, כיפות סרוגות, כיפות כאלה. לא, אומר הרמב״ם, זה משל לומר, תהיה הרבה ברכה ושפע בעולם. כמו בגן עדן, כן. האם מותר להשלוח אותו הביתה? אמרתי בהתחלה. אם הייתי קצין, והיה חייל מפחד, הייתי נותן לו כסף שחזור הביתה. אלא, אבל אתה שואל בלי כסף. אני אמרתי עם כסף. עם כסף. אבל תראה. אם זה ככה, אפשר שיהיה ביחידה לא קרבית. בצבאות העולם אחד משלוש עשרה ביחידה קרבית. בארץ אחד מתוך חמישה ביחידה קרבית. זה צבא מאוד קרבי. ביחידה לא קרבית. גם פעם לא היו. היו. דוד המלך. בשלל יחלוקו. היושב על הכלים ויוצא למלחמה. יושב על הכלים, שומר על הציוד, אבל לא היה חיל אספקה, וחיל ביגוד, וחיל נשק, וכל זה. לא רק אצלנו, כל צבאות העולם. אחר כך היו מלחמות, מלחמת שבע שנים, שלושים שנה, מלחמת מאה שנה. אי אפשר להביא סנדוויצ'ים למאה שנה. אפשר להביא אספקה. אני אפשר להביא. אז התחיל להיות חיל אספקה וכל מיני חילות עזר מצבאות שונים. אגב, גם אשתו. כתוב, מלחמת מצווה, חתן יוצא מחדרו וכלה מחופתה. רדווז מספקת מים ומזון. זאת אומרת, היא חיל אספקה. מה, הקצין צריך לתת לו אוכל עם כפית? אלא אשתו היא חיל אספקה. דווקא זה נחמד, ככה נפגש איתה וזה, מביאה לו תמונות מהילדים וזה. ודוד היה, לא היה בגיל צבא. טוב, נו, חיל אספקה, תביא אוכל. אמר מי זה, גוליית, זה, הרג גוליית. אם כן, אז האישה היא חיל אספקה. גם בימינו, היא לא בדיוק חיל אספקה, אבל כתבתי מאמר, לא יודע מה עוד לא נתפס, אולי כן נתפס. בעלך קצין, מקף אין עלייך.
מה? היה במייל. היה במייל. מה זה במייל? בא... אמר לך את שלך. במייל. אז זה... כי אם אשתו קשה לה, הוא אומר, אני מפסיק להיות קרבי. וזה קורה הרבה. הוא צריך תמיכה של אשתו. הרבה פעמים נפגשתי שיעורים לנשות קצינים, שבתות לנשות קצינים, נשות קצינים עם הבעלים וכו'. מחזק. זה לא קל להיות אשתו של קצין. הוא לא בבית, הוא כן בבית. היא מפחדת שיקרה לו משהו, כל פעם שקורה משהו היא בלחץ אטומי. בקושי מגיע הביתה. אני מגיע הביתה שבת ושינוי. שבת הבא, שינוי. שינוי. פעם היה איזה אלוף, לכלוכו עליו קשות. לא מכיר אותו, חילוני. חיפשתי, טלפנתי לאשתו. כן, מה אתה רוצה? אני רוצה לומר לכם, חזק ואמץ. היא אמרה, כמה אתה צודק. הוא מוסר נפשו. הוא כמעט נהרג 3 פעמים. וזה, ככה משלמים לו, שמלכלכים עליו. הוא בקושי בבית. אבל אנחנו לא נשברים. אנחנו נמשיך, הוא ימשיך. אז כתבתי מאמר, שאשתו של הקצין, היא צריכה לעודד אותו, לחזק אותו. פעם היה תלמיד בישיבה, לא זוכר, סגן אלוף, אמרתי באשתך. אשתך דוחפת אותי. כמה פעמים אמרתי, תראה, תראה, גמרנו, אני לא חוזר. לוקח את התיק, שמה לי על הכתפיים, פתח את הדלת, דוחף את החוצה, סוגר את הדלת עם מפתח, אתה הולך. אז היא לא מספקת מים ומזון, אבל היא מספקת עוז וגבורה וזה וזה. מה זה היה? בימות הביניים. אדם הולך לקרב עם... על החנית נמחתה של ארוסתו. נכון? היה דבר כזה. וגם בצבא האמריקאי היה לוקח ממחתה עם בושם אשתו, שם תחת הקסדה, וככה הוא מריח, בושם אשתו. נכון? זה רומנטי? אל תתחילו לעשות דברים בצבא היום לבית. מה? טוב, מה אני יכול לעשות? האמריקאים לא קוראים מיימונידס. כך אומרים רמב״ם באנגלית. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיו מלחמות. הוא רוצה. עיין מאמר מלחמות בספר אורות, כולל שיחות הרב ציודה, ספר אורות, 13 כרכים, יצא לפני כמה ימים. מי שהזמין, אני מקווה, קיבל. מי שהזמין, אני מקווה. לא יודע. לא עוסק בצד הטכני. אם כן, מלאכה. בזה אדבר אותך לחם. אם אדם לא עובד, הוא מתבטל. אסון עולמי. עובד, קשה. זה מחנך. בית, זה חיוני. וכמובן להתחתן, זה חיוני. כן? מה? קרב זה דווקא קרב. כי אם זה חיטה, אין אורלה. תפוזים. אז לא היו תפוזים. זה הובא אחר כך. תפוזים. אתרוגים זה לא אוכלים. תפוזים זה הובא מי לא יודע מאיפה, מסין או משהו. תפוחים היו. כתפוח בצייר, תפוזים לא היו. זה אמריקאים שאמרו. זה עברית. אחד חדש עולה, עברית, קשה שפה. Everything
is an apple, tapuach. Orange, tapuach. Apple, tapuach. Potato, tapuach. The door is open, tapuach. You come patuach, tapuach. There, as long as you have tapuzim. עכשיו יש תפוזים, ברוך השם. רגע מה, אבל יין ישמח לבב אנוש. לחם ויין. שני אוכלים עם ברכה מיוחדת. לחם, לא, אני יודע מה, בורא מיני מזונות, המוציא לחם מן הארץ. ויין, בורא פרי הגפן. הלחם הוא אוכל גשמי, והיין הוא אוכל רגשי. אז למה אין בישיבה יין? מלא יין, לא? כי טובים דודיך מיין. לימוד תורה זה יותר מיין. וזה שיכורים מלימוד תורה, שיכורים מעבודת השם. אז יש יותר טוב מיין. ונישואין. כן. ודאי שזה פרנסה. אמרנו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שהפרנסה לא נופלת מן העצים, אלא אדם צריך לעבוד קשה, כי העבודה הקשה מחנכת אותו. כדכתיב, בסניף, קדש חייך בתורה ותהרם בעבודה. בני עקיבא מפורש. תהרם בעבודה. תורה ועבודה. נו, מה אתה רוצה? היית בבני עקיבא? ואתה שכחת כל זה, אני הודיע. אז העבודה היא מחנכת את האדם. לכן ככה השם ברא את הנציב, ארורה האדמה בבורך, לטובתך. זה לטובתך. עבודה קשה. אז יש מלאכה, יש בית, ויש אירוסין. אירוסין מצד מה זה יותר גדול מנישואין. כי מי שאישה נשואה שזינתה, חנק, ארוסה, סקילה, שזה יותר חמור מחנק. כי אירוסין זה היחס הנפשי, הפנימי, הנשמתי. על יסוד זה יש נישואין, גרים יחד, לא יודע מה. אוכלים, מתנשקים, זה צד מעשי. האירוסים יותר עליונים. האירוסים הם נשמת הנישואים. טוב, אמרתי עכשיו עושים הכל יחד, אבל בעיקרון. קדוש ברוך הוא, ורסתיך, ורסתיך, ורסתיך. אנחנו מאורסים. אז הוא, יש לו אירוסים, אבל האירוסים צריכים לצאת מן הכוח אל הפועל. על ידי הנישואין. אם כן, אגב, הרמב״ם כותב שבקללה, לא, אדם, הלכות דעות. אדם צריך להתנהג, לא, לא יודע אם זה. ארבעים יום בת פלוני לפלוני. אז למה אני צריך שידוך? אני אמצא את הפלונית שלי, המכונה ביידיש, הפלויניסטי, זאת הפלונית. באמת רעיון טוב. כי כמובן, לפי ההיגיון הזה, אתה לא צריך לבנות בית, לקנות בית. ייפול מן השמיים. אתה גם לא צריך לנטוע כרם, כי שדה. תיכנס הביתה, תמצא. כסף על השולחן. אלא אומר הרמב״ם, בהלכות, בשמונה פרקים פרק האחרון. כל המתנות של הקדוש ברוך הוא, אדם יכול להפסיד. הכל אפשר להפסיד. אדם לומד בישיבה, קיבל אוכל, לקח, זה רק בשירותים. למה לא קיבלת לי אוכל? לא קיבלת. בזבזת, החמצת. הוא מעשה בבחור. שאמר לי, למה כל החברים שלי בשכבה התרתנו?
אני מבוגר. איפה הפלונית שלי 40 יום? אמרתי, הפלונית שלך. פעם הבאתי לה, השגתי לך, שאלתי לך בחורה. והיא הייתה מאוהבת בך. ואתה אמרת, בחורה טובה, נחמדה, מידות טובות, אז מה הבעיה? היא לא מספיק יפה. זהו. החמצת את השידוך, היא בכתה שנה, התחתנה, יש לה ילדים. ואתה החמצת השידוך בגלל שטויות, שהיא צריכה להיות יפה. שהתכניות אומרות, הן על סף התאבדות. שידוך לבחור ישיבה, היא לא מספיק יפה. אמרות לי, לא כתוב, לא לומדים לא, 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 לא מה שכתוב, שקר אחרי נבל היופי, שירת השם. זה לא בתוכנית הלימודים. לא בתוכנית. אבל זה לא הנושא שלנו. אף על פי שמתי פגשתי אחד, תאונה, אוטובוס, הבת שלו, נקטעו לה שני הרגליים. אמר לה בעלה, אני אוהב אותך. הוא אמר לה, ואם הייתה כזאת, היית מתחתן איתה? אבל עכשיו שהתחתנתי, זה לא אכפת לי. אני קוראת ברית מחדש. אם כן, בת פלוני לפלוני, אבל אתה יכול להחמיץ, כי אתה בררן יתר, או שדה פלוני, אבל אתה בעצלן. ספר משלי, עברתי על השדה של העצלן. בנינו את גוש קטיף, היה שם מדבר. הפכנו את זה לגן עדן. עזבנו את גוש קטיף, חזר להיות מדבר. כמצלנים, הם בטלנים. מה זה השלישי? בית? אותו דבר, בית. זה צריך לבנות, זה צריך לקנות. זה לא ייפול מן השמיים. כל המתנות של הקדוש ברוך הוא, אפשר להחמיץ. חטא המרגלים החמיצו. 40 שנה. בית שני גם החמיצו. כי עלו רק 40 אלף. החמיצו. כל דבר אפשר להחמיץ. כל מתנה. אם כן, בת פלוני, שדה פלוני, בית פלוני, שזה חיוני לחיים. לא מדבר על הנשמה, על התורה, על החיים. לכן, מלחמת רשות, בסדר, נסתדר בלעדו. ילך למלחמת רשות הבאה, אל תדאג, נסתדר בלעדו. גם ירא ורך לבב. הוא ירא ורך לבב, הוא שומע כל מלחמה. ברכיו שוטטות מים. מרוב התרגשות הוא מטיל מים, וזה בבגדים. ככה אי אפשר להילחם. פחדן. חמת מצווה, כמו היום, זה משהו אחר. חמת מצווה, כולם יוצאים, ברוך השם. אמנם יש שעוד לא, יש שלא יוצאים, אל תדאגו. בסוף. כולם יצאו למלחמה. גם תלמיד ישיבה הוא צריך ללכת למלחמה. זה לא דחוף. ומה יהיה אם כשאני אלך לצבא כבר לא יהיו מלחמות? אל תדאג. יהיו מלחמות. הרב צביטאו הלך לצבא בגיל 40 והיה חייל מצטיין. אני לא בדרגה שלו. הלכתי בגיל 24. 23, 24, לא זוכר, וזה בסדר. בזכותי ניצחו מלחמת ששת הימים. יש אומרים גם בזכות אחרים, בגלל שאני ענב, אני מוכן. זה בסדר. אז מה? ואני כאן, אני הייתי משומש במצב טוב, לא, לא. חיכו. חבר אמר לי, חבר, אחד מרבותיי,
אמר לי, כתוב בספר הזוהר ש... לא יודע, גאולה, בשנת תפשין כפחת, כי כתוב לעת ערב יהיה בוקר. אלף השישי, ערב 272, 6,000 פרות 272, תפשין כפחת. תגיע לארץ לפני תפשין כפחת. כן, הפקד. הגעתי תפשין כפחת, אני מחמיר. ובתפשין כף זין, מלחמת ששת הימים. טוב שבאתי בתפשין כף. הייתי בא בתפשין כף זין, יורד מטוס, לא הולך לצבא. מיוחד שבאתי עם ספינה. טוב, הקיצור, זה לא דחוף להתגייס בגיל 18. יחכו, יחכו. מה? קוראים לו הרב יצחק וייל. חבר קיבוץ אליהו. הוצאתי לאור את הספרים שלו, כי אני יודע להוציא ספרים לאור. הוא לא מפורסם, זה קיבוצניק. אחר כך כשהייתי בקיבוץ, היה לנו חברותא כל יום. אבל כל כך היינו אוהבים, שבמקום ללמוד תורה היינו מדברים דברי אהבה. וכך היינו מתמתלים. אמרתי לו, טוב, פעם הבאה, לומדים, בסדר? לומדים. מה שלומך? בסדר, מדוע עם העולם? זה בעיה. כדאי חברותא שאתה שונא אותו. נוזבב כוחו, נוזבב, נהרוג אותו. ככה לומדים לעניין. לא, זה לא נכון. סתם אמרתי. טוב, עד כאן.